הממשלה תשמע בישיבתה היום סקירה בעניין יישום הרפורמה באכיפת דיני התכנות והבנייה, ובין היתר תדון ביישום המלצות ה-OECD בנושא רגולציה חכמה. במסגרת אירועי ה-70 להקמת מדינת ישראל וביוזמת המועצה הציבורית להנצחת זכרם ופועלם של נשיאי ישראל וראשי ממשלותיה, מוצגת היום תערוכת צילומים נודדת המספרת את סיפור תקומת המדינה בראי 16 הנשיאים וראשי ממשלת ישראל שהלכו לעולמם. חברי הממשלה יצפו בתחילת הישיבה בסרטון המלווה את התערוכה. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה. אדוני, בבקשה. בוקר טוב. ההחלטה להוציא את 2,000 חיילי ארצות הברית מסוריה לא תשנה את המדיניות העקבית שלנו. אנחנו נמשיך לפעול נגד הניסיון של איראן להתבסס צבאית בסוריה, ובמידת הצורך אף נרחיב את פעולתנו שם. במיוחד אני מבקש להרגיע את המודאגים. שיתוף הפעולה שלנו עם ארצות הברית נמשך במלוא עוזו ומתבצע בתחומים רבים, בתחום המבצעי, בתחום המודיעיני ובתחומים ביטחוניים רבים נוספים. בגבול הלבנון מבצע מגן צפוני נמשך כמתוכנן. ביום חמישי פוצצנו מנהרת טרור נוספת וגם הזרמנו בטון ואטמנו מנהרת טרור אחרת. המבצע הזה יימשך בשבועות הקרובים עד השלמתו כדי לשלול מחיזבאללה את נשק המנהרות. הוא עומד בלוח הזמנים והוא גם עומד ביעדיו. לפני 3 שנים החלטנו בממשלה שנדרש שינוי יסודי באופן האכיפה של חוקי התכנון והבנייה. ולראשונה מאז שנות ה-60 הנהגנו רפורמה ששינתה מהיסוד את האכיפה בחוקי התכנון והבנייה. ומאז כניסת החוק לתוקף אנחנו הגדלנו במאות אחוזים את האכיפה נגד בנייה בלתי חוקית, ואנחנו כבר רואים ירידה של עשרות אחוזים בעבירות בנייה חדשות. אני אמרתי אז שלא נאפשר שתי מדינות ישראל, מדינת חוק ולצידה מדינת המערב הפרוע. ובכן, אנחנו אוכפים את החוק היום גם במערב הפרוע, ולשמחתי אני יכול לומר לכם שהוא הרבה פחות פרוע. ואנחנו נשמע סקירה על הפעולות הללו ונמשיך לעקוב אחר הביצוע. בסוף השבוע הבא, בסוף השבוע הזה, אצא לביקור היסטורי בברזיל. עם הגעתי אפגש עם נשיא ברזיל הנכנס, יאיר בוסונארו, בהמשך גם עם מנהיגים נוספים. צריך להבין שיש שתי דרכים להצמיח את כלכלת ישראל. אחד זה לייצר מוצרים חדשים, והדרך השנייה זה לפתוח שווקים חדשים. ברזיל הוא שוק חדש ענק. זה 250 מיליארד בני אדם, כמעט 250 מיליארד בני אדם. ופתיחת השוק העצום הזה תייצר מקומות עבודה חדשים בישראל ותעזור מאוד לכלכלת ישראל. והביקור הזה יביא איתו גם בשורה מדינית חשובה. בעצם זה מהפך ביחסים של ישראל עם המדינה הגדולה ביותר באמריקה הלטינית. צעד אחר צעד, בעקביות, בשיטתיות, אנחנו הופכים את ישראל לכוח עולמי עולה. תודה רבה.